התעוררנו כמדי בוקר ליום שגרתי בעוטף עזה. לא שיערנו שבסופו של יום צפוי שינוי מטלטל עם חיסולו של בכיר חמאס בעזה. המתח באזור עלה, הפסיקו את הפעילויות בבית ספר האזורי, השגרה באזור עוטף עזה הופרה, אזור הדרום כולו נדרך בכוננות לבאות. האינסטינקט של אמהות צעירות אמר להן שמשהו עומד להתרחש, וקיפלו את המשפחות הצעירות צפונה עם ביגוד וחיתולים לשהייה ממושכת. חמל נחל עוז נפתח לפעילות בשעת חירום כמו קפיץ ששחררו אותו. עברנו ממצב יבש למצב רטוב שאנחנו מתורגלים אליו. על המדפים ממתין הציוד הנחוץ לכל מקרה ואירוע. תגובה לא הכרה לבוא, ותוך כמה שעות היינו במבצע ענן עם כל הקונצרט של ארס שלא מסתיים זה כבר 10 שנים ומגיע כל כמה שנים לשיא של נזקים ברכוש ובמבנים. כן. יום רודף יום וטיל רודף טיל ופצמר לא מפגר אחריהם, הפגיעות ניכרות בשטח. בין מבני הלולים נופלים כמה פצמרים, הרסיסים מחוררים את כל מה שבולט בשטח. על מרכז גג המפעל נחתה פציצת מרגמה שחדרה פנימה. היא גרמה להרס מבני ופגיעה במכונות. לעת ערב צחי מחליט להפגיש את החברים הקרביים לערב הווי ועדכון. בכלל מופעלים קודים מקוצרים כמו צחי, צוות חירום יישובי, וצחם, צוות חירום מועצתי, אשר שומרים על קשר רצוף. אבל כל מה שהם צריכים לעשות להפתיע או לפחות להמשיך. גם ראש המועצה אלון שוסטר מצטרף עם המטה שלו ופוגש את החברים. במקום לוח המודעות שניזוק, התקשורת בין החברים עברה באמצעות אס-אמסים בטלפונים הניידים. לעת ערב, כשהתותחים קצת נרגעים, מתעוררות המוזות, ואז יש זמן להפגה עם אמנים מתנדבים לעשות טוב על הנשמה. המשק היצרני מושבת. רק ברפת ממשיכים שגרת היום. אחרי הכל, בעלי חיים זקוקים לטיפול צמוד ומתמשך. הפעם, תוך נקיטת אמצעי זהירות ונועל קרב. הרפתנית נוי מדגימה לנו כיצד לחלוב את הלבן בצבע אדום. רצו שהחיים יחזרו למסלולם והתחילו לנקות את חלק מהשברים סביב חדר אוכל כדי שיהיה לאנשים הרגשה שלא הכל מוזנח כאן, גם שהתותחים עדיין רועמים והמטוסים עדיין מפוצצים והקטיושות עדיין נופלות. יש גם רגעים שקטים משעון המלחמה.
שכונות המגורים עזובות ושקטות מצהלת ילדים. העיתונים נערמים במרפסות החברים, אך קוראינו התפנו לעורף. אפילו העיתונים אין מי שיחלק אותם. אז יש כאן חברה שהיא מנוסה כבר בעיתונים, היא יודעת מתי מגיע כל עיתון, מה בכלל הידיעות אתמול כבר הודפסו, ובעזרתה אנחנו מחלקים... מחוץ לגדר הקיבוץ, הלחימה נמשכת. הכוח נערך לעוד יום של לחימה. בתחילה מחממים את האווירה בידי סולר, אחר כך מעבירים חוטר בקנה התותח, מרביצים תפילת שחרית, ואז מחממים לבאות. תוך שהאירועים בעוטף עזה מתגלגלים, הוזמנו המשפחות עם הילדים על ידי קיבוץ אשדות יעקב איחוד להתארח בהכל כלול עד יעבור זעם. עושים קצת הוואי. הפעם מנגבים חומוס ומקפיצים כדורי פלאפל. ומקנחים בשירי מולדת בעזרתה של המתנדבת ורדינה כהן. עד שאני לא אהיה הביתה לדעתי בעלי יהיה כבר נפגע חרדה. ובילדים. אז לא, אני ממש אמיצה. מה זה אמיצה? פחד מוות, מה זה? יהיה לנו שעתיים הופעה. כן. לא, עד שהוא יעביר את השירים. יותר חזק, לא שומעים. ערב שחל פיה ואירועים מלאים מכאן. אור חמנון עוטף עובר, דמי הערים זאת וליחד. מהלך הבת יראה עד הקדה. ואיתה ואירי, כהתה לך מקיידה. יום יום על רב דימונה שם נצבת בנוגע שזוכה ושמה סימונה ומצפה למצוגע שזוכה ושמה סימונה ומצפה למצוגע יוסי מסרב לעשות סיכום המלחמה אחרי 9, אבל אז הוא הסכים לעשות סיכום ביניים. הסיכום הוא לא סיכום ביניים, הסיכום ביניים יעשה ב9:30 בישיבה של הצחי. בינתיים אנחנו ממשיכים ומתרגלים כאילו שום דבר לא קרה. הדבר הכי טוב והכי גדול שאני יכול להגיד זה לצוות שיש לנו פה, פשוט אנשים מדהימים, צוות מדהים, עבודה יוצאת מן הכלל שהייתה כאן בתקופה הזאת, כל הנושא של האירוח חברים בערב במועדון והיחד וההופעות והעבודה הנפלאה של ברכה ויהודה סביב העניין הזה, פשוט עשו לנו ימים טובים ו... אני לא יכול להשתמש במילה כיף גדול, אבל בהחלט היה... את המקסימום שאפשר היה לעשות בתקופה כזאת, הם עשו, והיה באמת מדהים. אבל יש יתרון גדול לצוות של נחל עוז, שהוא צוות ותיק והרבה שנים עובד, נמצא בצחי, ואנשים מנוסים וכל אחד יודע את התפקיד שלו, ויש חלוקות עבודה ברורות,
בין אנשי הצוות ובין אנשי הביטחון, כך שמבחינה זאת כולם די משפשפים. כי לצערנו, בנחל עוז, הפעילות היא לא רק פעילות של מימי חירום ומלחמה, אלא פעילות חירום היא לאורך כל השנה. מקץ 8 ימים החליט מי שהחליט על הסיום הסיבוב הנוכחי. עד עד חוזרים החיים למסלולם. חדווה מפעילת הג'ימבורי לפעוטות פתחה מיד עם שובם את המרכז לשמחת הילדים והוריהם. ופה המקום גם להגיד תודה ענקית למועצה האזורית, שגם מבחינת הקלה, גם מבחינת הצוות שעבד שם ומולנו, גם סיפק לנו את כל ההופעות שהיו כאן, וגם הקשר השוטף עם המועצה, וגם כל הדברים שנזקקנו להם, בעיקר תיקוני חשמל ובעיות עם הגנרטור וסולר וכל הדברים האלה, הייתה התארגנות פנטסטית של המועצה שדאגה לספק ולהיות בקשר עם מלח ועם חברת חשמל ועם כל הגופים מסביב כדי שיתקנו לנו וידאגו לנו ויעשו לנו את הדברים. אחרי תקופת ההסתגלות שהקיבוץ התחבר לעצמו, יצאנו להפגה בעזרת משרד הביטחון למתקן ההבראה בגבעת אולגה, להיות שוב ביחד. כבר שכחנו לצערנו איך מקבלים את השבת בארוחת ערב משותפת. הפעם ניצלנו את הרגעים היפים האלה לחוות זאת שוב. נדמה שזה היה מזמן. היו פצמ"רים ונפילות, בוודאי, הרי עדיין יש בורות ואפילו סימנים על הקירות. אז מה אנחנו כאן עושים? שאלה טובה. עושים חיים, כי יש עדיין בארץ אנשים טובים שאכפת להם ולנו דואגים. אמנם הוכחנו שאנו חזקים, אבל לא יזיקנו עוד קצת חיזוקים. ואגב, יציאות מהסוג הזה לא יזיק אם מעט לעט נעשה. זה טוב לגוף ולנשמה, וזה טוב לנו כחברה. אלא מה? שימו לב להמלצה, הפעם הבאה רצוי על אונייה. ומדוע תמיד על היבשה? קצת שינוי יותר טוב להפגע. אבל לשם כך נצטרך לקבור כללים ולנהל מסע ומתן עם השכנים המנובלים. לבקשם שמעט לעת יעשו צרות ואז מצהל יקבלו מכות, המתח יעלה שוב ויהיו נפילות, וזה יחייב שיוציאו להפגות. לבסוף סיימנו את סוף השבוע המענה בתמונה קבוצתית למזכרת.